ההתייחסות הדתי היא ביטוי של העניין הזה, כשלב ראשון בתהליך שהוא כמובן הרבה יותר אסטרטגי. מנגד, המדינות האלה פועלות כדי לחזק את האחיזה שלהם בשלטון, אפרופו דמוקרטיה, כדי שהדמוקרטיה לא תוכל בקלות רבה להסיר אותם מהרגע שהם נאחזו בו, כפי שהמקרה במצרים או בטורקיה או ברצועת עזה. מוסד אל-זהר למשל במצרים, שרק לאחרונה קיבל סמכויות לתקף במידה מסוימת, אני לא רוצה להיכנס לכל הניתוח של זה, לתקף את החוקים שהפרלמנט המצרי יחוקק. זה לצד עיתונאים שנמצאים בכלא במספרים די גדולים במצרים, גם בטורקיה ובמקומות אחרים גם כן. שתי המגמות האלה הולכות ומחזקות את האחים המוסלמים בכל רחבי המזרח התיכון. לצד העניין הזה, העובדה שהמפלגות האלה, ובראשן האחז במצרים וגם ברצועת עזה וגם בתוניסיה לאחרונה, עוברות למושב של הנהג, מטילה עליהם אחריות. אתה מחזיק בהגה, יש לך יותר אחריות. והאחריות הזאת מתורגמת כבר, לא לניצנים, למעשים של טלטלה 2.